ברוכים הבאים לספידקאט, סדרת המדריכים המהירים מבית The Wild Meerkat, שתלמד אתכם איך לעשות אפקטים מגניבים תוך פחות מ-10 דקות. והיום אנחנו נראה איך עושים את האפקט הבא. קאט. מה? יש סרטון הדגמה, נו. לא אמרתם לי שיש משהו מוכן, מה? אתם לא רציניים. בקיצור, יש כבר סרטון מוכן, בואו נראה אותו, ואז נראה איך עושים אותו. פתיח ומתחילים. אז ברוכים הבאים לעוד מדריך מהיר מבית ספידקאט. The winter is coming ואיתו העונה החדשה של משחקי הכס, אז החלטנו לעשות משהו שקצת קשור לנושא. אנחנו היום נעשה הרבה טכניקות מגניבות, הרבה אפקטים חדשים. בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שנעשה הוא בעצם לחתוך את הסרטון שצילמנו קודם, לחתוך אותו לגודל שאנחנו רוצים, וכמובן עכשיו אחרי שעשינו את זה אנחנו נעשה key light לשכבה ונוציא את כל הירוק מסביב. אז כמו שאתם זוכרים וראינו כבר בסרטונים הקודמים, אנחנו לא נתעכב על זה, אנחנו רוצים להראות לכם היום דברים חדשים, אז בואו נעבור על זה ממש בזריזות. בוחרים את הצבע שלנו, שמים מסכה כדי להעיף את כל מה שלא קשור, ואז משחקים קצת עם ההגדרות כדי שנקבל את התוצאה המיטבית ונעיף את כל הירוק. אוקיי, אז בזמן שאנחנו ממשיכים לשחק פה עם ההגדרות של המסך הירוק, נסביר לכם מה אנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו הולכים ליצור את האפקט של מצלמה שמסתובבת מסביב לשחקן, למרות שבפועל המצלמה לא מסתובבת. מי שמסתובב זה השחקן מול המסך הירוק. וזה זמן טוב להגיד לכם הצופים, שאם יש איזה אפקט שאתם רוצים שנעשה, איזה משהו מגניב מסרט של גיבורי על, או כל אפקט כזה או אחר שראיתם איפשהו על המסכים, ותמיד רציתם לדעת איך עושים אותו, או רציתם לדעת איך עורכים את הדבר הזה, אתם מוזמנים לשלוח אלינו בקשות, בתגובות, באתר, בפייסבוק, באינסטגרם, איפה שתרצו, ואנחנו נראה לכם איך עושים את האפקט הזה. אוקיי, אז אחרי שסיימנו לשחק פה עם המסך הירוק, עם כל האפקטים, נוסיף עוד שתי אפקטים אחרונים, אחד זה Simple Choker, כדי קצת להעלים את הקצוות, וכמובן Hue and Saturation, כדי להעלים את כל הגוונים הירוקים. ניכנס לגוון הירוק ונוריד את הסטורציישן של הירוק. אם אתם רואים שעדיין יש חתיכות ירוקות, אפשר גם ללכת לגוונים של התכלת ונוריד גם אותם. אחרי שיש לנו את הדבר הזה, ובעצם יש לנו את הדמות שהיא נמצאת בלי המסך הירוק, נראה. הדמות שלנו בעצם עושה סיבוב מול המסך הירוק. עכשיו אנחנו יכולים להוסיף את הרקע שלנו. אז אנחנו נוסיף תמונה של יער מושלג ונכניס אותה לתוך הפרויקט. עכשיו, בגלל שאנחנו רוצים שהתמונה הזאת תהיה קצת יותר רחבה מגודל של תמונה רגילה, אנחנו נוסיף אפקט שנקרא Motion Tile. האפקט הזה בעצם יכול לבצע מתיחה או קיבוץ של התמונה, ואנחנו נבחר לכווץ אותה, אז נשים בווידס 20. הבעיה שיש לנו עכשיו זה שנוצר פה איזשהו חוסר רציפות, ואת זה אפשר לתקן עם Mirror Edges. אז עכשיו, בגלל שבעצם קיבצנו את התמונה, אנחנו רוצים למתוח אותה בגודל. נלך לסקייל של התמונה, ונגדיל רק את הרוחב ל-500. בגלל שקיבצנו פי 5, אז נגדיל את הגודל פי 5. וכמו שאתם רואים, עכשיו יש לנו מרווח תמרון, אנחנו יכולים להזיז את התמונה ימינה שמאלה, היא הפכה לסוג של פנורמה. אבל בגלל שאנחנו רוצים שהתמונה תקיף את השחקן, אנחנו נוסיף אפקט שנקרא CC Cylinder. האפקט הזה בעצם הופך את התמונה לסוג של גליל, ואז אם אנחנו נסובב אותה על ציר ה-Y, אנחנו בעצם נסובב את הרקע מאחורינו, כמו שאתם רואים עכשיו. אז מה שנעשה עכשיו זה נחזיר את זה חזרה ל-0, את הרוטיישן, נלך לתחילת הסרטון, נבנה keyframe לרוטיישן בציר Y, ונלך לסוף הסרטון ונסובב אותו בערך 150 מעלות, שזה פחות או יותר הסיבוב שהשחקן שלנו מסתובב. אז עכשיו, כמו שאנחנו יכולים לראות, ברגע שהשחקן שלנו מסתובב, גם הרקע מסתובב, וזה יוצר סוג של אפקט, כאילו בעצם מצלמה הסתובבה מסביב לשחקן, שזה בדיוק מה שרצינו לעשות. אז שוב, תשחקו עם ההגדרות, הכל תלוי בכמה השחקן שלכם מסתובב, בכמה הרקע שלכם גדול. לפי זה אתם יכולים לדעת כמה אתם צריכים לסובב את הגליל שיצרנו. וברגע שיש לנו את זה, אנחנו יכולים לשחק עם הקצוות. לדוגמה, בקצה שלנו בסוף, נלחץ מכה שימני על הקיפריים האחרון, ונעשה Easy Ease, מה שיגרום לסיבוב לקראת הסוף להאט, שזה מה שאנחנו רוצים שיקרה, כי הרקע מתחיל לעצור בסוף והשחקן נעצר. יפה מאוד, אז יצרנו את האפקט הזה. עכשיו האפקט הבא שנעשה הוא בעצם ליצור Adjustment Layer ונקרא לו Rain, או ליתר דיוק Snow, כי אנחנו יוצרים שלג.
נוסיף את האפקט CC Rainfall, שהוא בעצם אפקט יוצר גשם, או שפשוט אפשר להפוך אותו לשלג. עכשיו נשחק עם ההגדרות. קודם כל, נקטין קצת את מספר הדרופס, הטיפות שירדות לנו. נגדיל אותם קצת, כי זה שלג, זה צריך להיות קצת יותר גדול. נוריד את המהירות, כי שלג יורד יותר לאט מגשם. ונוסיף רוח, בואו נגיד בינתיים, נשים את זה על 200. עכשיו בואו נראה איך זה נראה. אז כמו שאתם רואים, זה כבר נראה כמו שצריך, השלג יורד. עכשיו הבעיה שלנו היא שהדמות שלנו נראית קצת יותר מדי בהירה, אז בואו נתקן את זה מהר. ניקח את השכבה של השחקן שלנו ונוסיף לה brightness and contrast. ונבהיר קצת את נקה ליתר דיוק את השחקן שלנו כדי שהוא יתאים יותר לרקע. אוקיי, הדבר הבא שאנחנו יכולים לעשות כדי לגרום לזה לראות קצת יותר סינמטי, הוא להוסיף את הדבר הבא. אנחנו נעשה layer new סוליד, נעשה סוליד בצבע שחור, ניצור לו מסכה מרובעת, דאבל קליק על הריבוע, ואז נלך לשייפ של המסכה ונשחק איתו ממש בקטנה. נוסיף 80 מהטופ ונוריד 80 מהבטן, ואז כמו שאתם רואים זה יצא לנו ריבוע שחור. נהפוך אותו לסאבסטרקט והופה, הפכנו את הסצנה שלנו לסצנה ממסכי הקולנוע. עכשיו נלחץ על טוגל דה סוויצ'ז כדי לראות את המושן בלר, נוסיף מושן בלר לשכבה של הרקע ולשכבה של הסנואו, ואז כמובן נפעיל את המושן בלר של הקומפוזיציה. עכשיו אנחנו יכולים לראות שהשלג נופל, הרקע שלנו מסתובב, זה כבר מתחיל להראות כמו שצריך, אבל בואו ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה. בואו נכניס לסרטון שלנו סאונד של רוחות ושל גשם, לעשות את זה קצת יותר קודר, כמו שאתם יכולים לשמוע את הגשם שלנו. בואו ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה. נלחץ מקש ימני על הסאונד שלנו ונלחץ Keyframe Assist Convert Audio to Keyframe. אז מה שזה עושה לנו זה בעצם יוצר לנו עוד שכבה שהיא בעצם ממירה את ה-Waveform של הסאונד שלנו. איפה שיש פיק הסליידר עולה למעלה, ואיפה שיש פיק שלילי הסליידר יורד למטה. אז בואו נשאיר רק את Both Channels פתוח וניקח את הסליידר שלו. נשאיר אותו פתוח, נסגור את כל השאר ונפתח את הסנואו שלנו. נפתח את אפקט, CC Rainfall. קודם כל נוסיף קצת לרוח שלנו Variation כדי שהיא תהיה קצת יותר רנדומלית, ואז נלחץ Alt ונלחץ על השעון של Wind. מה שזה עושה זה פותח לנו עוד שורה כזאת ונותן לנו את השבלול הזה. את השבלול הזה אנחנו יכולים למתוח אותו על הסליידר, ומה שהוא יעשה, אם תסתכלו עכשיו על ה-Wind, על הערכים של ה-Wind, הם משתנים לפי איך שהערכים של הסליידר משתנים ביחד איתם. עכשיו, בגלל שהרוח שלנו היא מאוד מאוד חלשה, אנחנו נרצה להכפיל את הפקטור הזה, אז נרשום כפול 150, ונלחץ על Enter של הנאמפד, וזה בעצם יכפיל לנו את הפקטור, אז כמו שאתם רואים עכשיו, הערכים קופצים לערכים מאוד מאוד גבוהים, ומה שזה עושה זה ברגע שאנחנו שומעים את הפיקים של הרוח, אז השלג יעוף יותר חזק ימינה. זה אפקט שהוא מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד יעיל וקל לעשות אותו. בואו נראה את זה, איך זה נראה. יפה, אז כמו שאתם רואים זה באמת נראה טוב. אפשר טיפה להזיז את זה קדימה כדי שהסאונד קצת יקדים את השלג ואז זה יראה אפילו יותר אמיתי. בואו נראה את זה עוד פעם אחת עד הסוף. יפה, זה כבר נראה טוב כמו שאתם רואים. בואו נוסיף עוד נגיעה אחת קטנה אחרונה, Layer New Adjustment Layer. נשים אותה מתחת לבלק שלנו, ואז נעשה לה מסק בצורה עגולה, דאבל קליק על העיגול. נוסיף לה עוד טיפה brightness and contrast, יצא לנו סוג של פילטר, וכמובן שנקה אותו ונעשה לנו סאבסטרקט למסכה, וניתן קצת פדר, וזהו, בואו נראה את התוצאה הסופית. אז זהו חברים, כמו בכל הפרקים אנחנו מקווים שלמדתם המון. אם אתם רוצים לשאול שאלות אתם יותר מוזמנים. אל תשכחו להירשם לערוץ היוטיוב שלנו, לעשות לנו לייק בפייסבוק ובאינסטגרם, וכמובן שאנחנו מקווים לראות אתכם גם בפרקים הבאים. אנחנו היינו The Wild Meerkat, להתראות.